את הרקדנית? כן. קדימה. מה את עושה לנו? איזה קטע? קטע ריקוד? ריקוד. מדהים רותם, זה את לבד המצאת את הריקוד הזה? אה, זה הפסלים, כן. מדהים, פשוט מדהים. קוריאוגרפיה, משהו משהו. קשה, נכון? וואי, וואי, איך את עושה את זה? וואי, וואי, זה קשה. וואו! וואו! איזה קפיצה. וואו! אז רגע, זאת מסיבת התה שלנו? זה חלק מהריקוד, נכון? לא, זה לא נפילה. וואו, זהו, רגע, מה, רגע, רגע. כשהרקדנית מסיימת, מה היא עושה? רק דנית כשהיא מסיימת את ההופעה מודה לקהל שמחיימת כפיים אני לא מוכן כפיים עכשיו מחלת כפיים איזה קידה מדהימה מדהים יופי יופי של קידה את רוצה לראות רגע אבל את לא אמרת שלום ותודה לכל הקהל לכל הקהל שבא לראות אותי. שלום ותודה. זהו.